קודם כל אני רוצה להגיד לעורך הדין הר שפי שפסק הדין לא עבר לגמרי מתחת לרדאר, כי אני כתבתי עליו שני מאמרים ולקחתי אותו לסיבוב הופעות בכנסים, אז אני חושבת שהוא פסק דין מאוד מאוד חשוב ומשמעותי, שלא קיבל את תשומת הלב שהוא היה ראוי לה. ואני אגיד שלושה דברים, אבנר, אני לא מסתכלת עליך. If there was any time for civil disobedience, זאת העת ש-civil disobedience זה מוצדק. אז אני מתעלמת, אני אסתכל ישר, ואני אגיד שלושה דברים קצרים, על מה אני חושבת ולמה אני חושבת שפסק הדין בעניין אורנן הוא כל כך חשוב, ולמה אני באמת חושבת שהוא חשוב בהקשר של חוק הלאום. אז כמו שאמרו כאן לפניי, פסק הדין אכן קבע שאין לאום ישראלי. אבל צריך לשים לב, ואני חושבת שהנקודה החשובה היא למה פסק הדין, על בסיס מה פסק הדין קבע את זה. ובעצם פסק הדין קבע ששאלת קיומו של לאום ישראלי היא שאלה עובדתית. אז בית המשפט כך דילג מעל כמה משוכות בפסק דין, שאני אומרת בכנסים, הוא בעצם סוג של עבודת סמינריון בתיאוריה פוליטית, יותר מאשר פסק דין משפטי, בצורה שאנחנו באופן שאנחנו רגילים לדבר על פסק דין. והשופטים ככה מחליטים כבדרך, כמעט בדיון, בהסכמה מלאה שאין דבר, שאין, לא קיים לאום ישראלי כעניין עובדתי. וההבחנה שעליה מבססים את הקביעה שלא קיים לאום ישראלי, היא ההבחנה באמת בין אזרחות ללאומיות, כאשר השופטים, שופט פוגלמן, שופט מלצר, שופטים שהם שווים כשופטים ליברליים, אומרים, יש הבחנה בין מעמד של אזרחות, שזה מעמד של נושא זכויות וחובות, לא צרות, כן חשובות, אבל זכויות וחובות משפטיות, לבין הלאומיות, שזוהי קהילת הסולידריות המרכזית של הפרט. וכאן בית המשפט אומר משהו, מניח הנחה מאוד חשובה. והנחה מאוד חשובה היא שלא רק שהלאום זוהי קבוצת הסולידריות של הפרט, ובית המשפט מתפייט שם מאוד יפה על הערבות ההדדית בקרב חברי הלאום, והם דואגים אחד לשני בעיתות צרה וכן הלאה, אלא שהסולידריות הזאת היא אקסקלוסיבית. כלומר, אדם יכול לחוש את הסולידריות הזאת רק לחברי קבוצה אחת, והוא לא יכול לחוש אותה לחברי קבוצה שנייה. ואז ממשיכים השופטים ואומרים, אם אנחנו נכיר בלאום ישראלי, המשמעות היא התפרקות של הלאום היהודי. ויש לזה השלכות, שופט פוגלמן אומר, השלכות הרות גורל לגבי היחס בין היהודים בישראל לבין יהודי התפוצות. כי אם אנחנו נגיד שיש מספיק ישראלים שהעבירו את תחושת ההזדהות והסולידריות והדאגה שלהם מהקבוצה של העם היהודי לקבוצה של הלאום הזה ישראלי, אז מה קרה ללאום היהודי? עכשיו, מה שמדהים בפסק הדין הזה, שאין בו שום התייחסות לשאלה של הסולידריות בתוך אזרחי ישראל. יש בו פסקאות על גבי פסקאות של תיאור הערבות היהדדית בין היהודים בכל התקופות, בזמנים הקשים, אבל אתה קורא את פסק הדין, קוראים את פסק הדין הזה, אני קוראת את פסק הדין הזה, ואני אומרת 100%, ובכל זאת, מה יכול להיות הבסיס? מה יכול להיות העוגן לסולידריות בין אזרחי מדינת ישראל? והתשובה היא, זה בכלל לא קיים. אם סולידריות היא כל כך חשובה, ואם היא אקסקלוסיבית, ואם אדם יכול לחוש את כל הרגשות האלה רק לקבוצה אחת, אז איפה נכנסים פה האזרחים הערבים והאזרחים הלא יהודים של מדינת ישראל? מה הבסיס לסולידריות איתם? עכשיו, אני חושבת שאחת הסיבות שפסק הדין חלף מתחת, עבר מתחת לרדאר, זה התפיסה שזה סימבולי, שזה הצהרתי, שזה לא משמעותי. זו טעות. סולידריות הבסיס להכרה בזכויות. יש לנו הרבה מאוד כתיבה שמראה שמי שנמצא מחוץ לקבוצת הסולידריות, בסופו של דבר גם הזכויות שלו ייפגעו. הוא נחשב כי הוא לא חלק מהקהילה. הוא נחשב כמי שלא ראוי למשל לזכויות בתחום הרווחה. לגזות, יש מי שמודר מקבוצת הסולידריות, זה לא שאלה תיאורטית והצהרתית, יש לזה השלכה ישירה על זכויות אדם. זאת הנקודה הראשונה. נקודה השנייה והקצרה, נוגעת לטענה המשפטית. לכאורה ברגע שבית המשפט אמר, שאלת קיומו של לאום ישראלי היא שאלה עובדתית, או שיש או שאין, בדקנו, הגענו למסקנה שהסולידריות היא רק בין היהודים לבין עצמם, אפשר היה לסיים פה, ולומר אין יסוד ישראלי זאת שאלה עובדתית. אבל אז השופט מלצר אומר איזושהי, מאיר איזושהי אמרת אגב, שהיא למעשה סותרת את הקביעה העובדתית שלו עצמו, ואמרת האגב הזאת היא, שיכול להיות, או כנראה, שיהדותה הקונסטיטוציונית של המדינה סותרת גם מבחינה משפטית את האפשרות להכיר בלאום ישראלי. עכשיו, מה זה יהדותה הקונסטיטוציונית? אנחנו מדברים על לפני חקיקתו של חוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי. כלומר, מה שבית המשפט אומר פה, מה שהשופט מלצר אומר פה, הוא שעצם העובדה שישראל מוגדרת
בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בחוק יסוד חופש העיסוק, בחוק יסוד סעיף 7א לחוק יסוד הכנסת. עצם העובדה שמופיע הביטוי מדינה יהודית ודמוקרטית, בעצם כבר אומרת אז שיהדותה של המדינה מעוגנת ברמה החוקתית, והוא אומר בהערת אגב שהיא בכלל לא נדרשת כדי להגיע למסקנה שגם מבחינה חוקתית יש מניעה בהכרה בלאום ישראלי. זאת אומרת, אפילו אם היינו מגיעים למסקנה, בית המשפט לא מגיע למסקנה, אבל אפילו אם היינו מגיעים למסקנה שכעניין עובדתי, רוב אזרחי היהודים של ישראל מרגישים היום את אותה תחושת סולידריות וערבות הדדית לתוך אזרחי המדינה, לקבוצת האזרחים של המדינה, לקהילה הפוליטית של המדינה, ולא בהכרח ליהדות התפוצות, עדיין הוא אומר, יכול להיות שמבחינה חוקתית, היינו מנועים מלהכיר בקיומו של לאום כזה. כי ברמה החוקתית מעוגנת כבר יהדותה של המדינה, ויש סתירה בין בעצם היכולת להכיר בלאום ישראלי, לבין היהדות החוקתית של המדינה, כפי שהיא מעוגנת בחוקי היסוד. תודה רבה.